לא מצופים קרים פה מור, ואני משחק במשחק טנקים, כן, משחק טנקים, המשחק שאני כל כך אוהב. בוא נתחיל. אני אשחק עם קבוצה שאני הקבוצה הכחולה והיריב שלי קבוצה אדומה. בואו נתחיל בלי אף מילה. מי אתה? בום נו פייס. ועוד מכה. ועוד מכה. יפה, הרגנו אותו. אנחנו מובילים. אנחנו מלכים. אנחנו מובילים. אנחנו מובילים 70-0. אף אחד מאיתנו לא מת עדיין. איזה קטע. אתה חייב לעבוד. באמת. הוא חייב לעבוד. בום. זה רק כבר. לכוון. לא! אבל גם ככה אנחנו מובילים עדיין. אני אחזור למשחק עכשיו, אל תדאגו. אל תיגע בחברים שלי. יפה, אנחנו טוב. זה רע. זה רע. אין לו חיים, אין לו חיים, אין לו חיים, אין לו חיים. וואי, איזה פיצוץ היה עכשיו. מה? 5 3 2 1. ניצחנו! ניצחנו, ניצחנו, טוב, עוד 2 משחקים, אני מסיים את הסרטון. עוד 2 משחקים, עוד 2 משחקים, עוד 2 משחקים עם ניצחונות. זה טוב או רע? זה רע... מה? איפה זה? איפה זה? איפה זה? איפה זה? הנה. ברח. ברח. אבל הנה. אנחנו מובילים! וואי, איזה טנק! לא טוב, ממש לא טוב. אוי לא, הוא קלט אותי. לא, די. לא, למה? הוא כזה חלש. ההגנה שלו טובה, אבל הירייה שלו חזקה. לא, חלשה, סליחה. לא. בגללי הכל. יש שם רעש שמכוון. איפה? איפה הממתק הזה? איפה הממתק הזה? איפה? בא לי להרוג את הרע הזה, נמאס לי ממנו. הוא שם. מותק, איפה אתה?
אתה בכלל לא מותק, אתה חסר אחריות. וואו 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 וואו, תרגע. די, מאיפה זה מגיע? משם. מאיפה אתה הגעת לפה? לך. מהר. הספקתי. סוף סוף, אני אף פעם לא מצליח ככה. עכשיו אני צריך מהר למצוא מרפא. לפני אוי לא. למה יש כל כך הרבה? מה לברוח. ידעתי שזה יקרה. אני פשוט ידעתי. הם מובילים, לא טוב. צריכים לעשות משהו. הם מובילים, לא טוב. זה לא טוב. לא. טוב. הם ניצחו. כפי שאנחנו יודעים. וזה היה המשחק האחרון. כן. המשחק האחרון, קיצר. יאללה, פעם אני רוצה לנצח. הנה רע שם. קלט אותי. בורח. אנחנו מובילים. מישהו מהטובים אצלנו הרג אותו, אבל אני לא יודע מי זה. אולי היה כתוב בצד, אבל לא ראיתי. לא! אבל גם ככה אנחנו מובילים, וזה בסדר. אנחנו עדיין מובילים. לא, מי זה? וואי, תמות. לא, פספסתי. בכלל לא ראיתי, הוא ברח. שלום. יואו! הרגו אותי ואני הרגתי אותו, איזה מגניב. בכלל לא ראיתי כזה דבר, כזה דבר. סליחה. אנשים. יהלום. זוז. שלי. היהלום הזה שלי. ייי. יהלומי. לא. יש! ניצחנו 180. טוב חברים. פה סיימנו את הסרטון. יאללה ביי.